דניאל גרינברג יוצאת האח הגדול ובת הזוג של אייל גולן חגגה את יום הולדתה 25 במסיבת הפתעה מושקעת במיוחד שכללה חברים ובני משפחה. מזל טוב. נטלי דדון, שיית האינסטגרם וכוכבת האח הגדול VIP, כתבה קמפיין למותג הלבשה תחתונה ודגמנה שלל פוזות פתייניות למצלמה. אנחנו קצת מסמיקים. הנסיך הרי ומייגן מרקל החליטו שהם רוצים לנהל את ביתם באופן עצמאי, מה שגרם למלכה אליזבת ולנסיך צ'ארלס לטרפל את המהלך ולהבהיר לשניים כי אין להם סיכוי להתנתק מחוקי הארמון. לי גרינר, האישה עם הפה הכי גדול על המסך הקטן, הצלמה לשער פנייפוס ודיברה על המשקל שהורידה והעלתה, בגד הים של נטע ברזילאי והמצב הפוליטי בארץ, ולא, לא אכפת למה חושבים עליה. הכתבה המלאה עכשיו באתר. אחרי שלל מבטי אכזבה, מצידה של הקלה שהתלוינה כי החתן המיועד ממש לא לטעמה, שירי קופברג ולירן לוי, הזוג אתרים מהריאליטי הכי רומנטי על המסך, נתפסו בצ'אט הפפראצי כשהם מבלים יחד. הרבה אירועים קרו השבוע ולנו חשוב לשמוע מה דעתכם. אז נסו לסקר השבועי ותראו לנו מה אתם חושבים על כל מה שקרה בביצה. Come and show me that you